רגע. טיישן כאן קלפי לקטע אלפות, אז בואו נתחיל. יש לנו קוד, יש לנו כאן קוד של פטר צ'אץ'. יש לנו קלף מרומא, לינדרו קסטנה. קלף הבא של מגלת הפראי, שלוש קרבים. אורליאן כדחו. הקלף הבא שלנו, אני רואה את הקבוצה הזו של קרבים. קסטון פריירו. הקלף הבא שלנו במוסטר, מי שנקרא פרח. שלוש קרבים, סחור, סיפ, דרמיס. הקלף הבא קוד של חמץ רודריגז. הקלף הבא ממנצ'סטר יונייטד סיטי, עם חמש כוכבים, קווין דה ברויין. הקלף הבא מצ'סקה מוסקבה, שלוש כוכבים, פונטוס ורנבלון. הקלף הבא שלנו סטאר פלייר ממכבי תל אביב, שלוש כוכבים, נוסה איגי בור. הקלף הבא מוונטוס, מריו מנג'וקיץ'. הקלף הבא אני לא מכיר אותו, אני לא זוכר את השם שלה. ארתור מסואקו. הקלף הבא, גם אני לא מכיר את הקבוצה הזו, שלוש כוכבים, מנואל דה קוסטה. הקלף הבא, אני לא מכיר את הקבוצה הזו, שתי כוכבים, גונצלו נה סנטוס. הקלף הבא שאני קודם, ג'רארד פיקה. הקלף הבא שלנו סטאר פלייר מריאל מדריד, חמש כוכבים, חמס רודריגז. הקלף הבא מצ'לסי, ארבע כוכבים, אוסקר. הקלף הבא, הקפטן, אני לא מכיר את הזה הזאת, שלוש כוכבים, גיאניס מניאטיס. הקלף הבא, קפטן של סביליה, קוק. הקלף הבא, אני לא מכיר את הקבוצה הזאת, שלוש כוכבים, רפיניה. הקלף הבא, צמד של ברוסיה מנשנגלבלך, חמש, ארבע כוכבים, אנדרי, האן ו... דורגן, זורגן, הזארד. קלף הבא מגלת הסרי, שלוש קרבים, אמור, סולק. הקלף הבא צמד, אני לא רוצה את זה, שלוש קרבים, מרקו, פחקה ו... אנגלו אנריקז. הקלף הבא מריאל מדריד, חמש כוכבים, קרים בנזמה. הקלף הבא קונט,
John Terry. Clefa va a Manchester United. Yo lo recuerdo Fernando. Clefa va a Wolfsburg. Arba Corvin Dant. Clefa va a Juventus. Roberto Pereira. והקלף האחרון שלנו, מלך דנאץ', מצ'סקה מוסקבה, 4 כוכבים, עמד מוסה. טוב, סיימנו את הסרט וביי.